דוקטור מנדלבאום, מחכים לך המון מטופלים בחוץ. כבר, כבר. מה קרה? בעיה בתוצאות המעבדה? איזה מעבדה? זה התלוש שלי. נמאס לי ממנו, לא מבין פה כלום. כל חודש סכום אחר. מה הבעיה? תסתכלי בעצמך, בבקשה. את יודעת שדוקטור פרידמן עובד פחות ממני ומרוויח יותר ממני? כמה שעות בכלל אני צריך לעבוד? מה הבעיה? אתה מעל גיל 40, יש לך 5 שנות ותק. אתה צריך לעבוד 6 שעות בקיץ ו7 שעות בחורף. מאיפה את יודעת? מהפורטל. פורטל? הפורטל של משאבי אנוש. יש שם הכל. הנה, תסתכל בעצמך. עזבי אותי ממשאבי אנוש. הם רק מסבכים הכל. שואלים אותם שאלה קטנה ואתה מקבל הרצאה. לא עכשיו. שלום לכם. תגיד, דוקטור מנדלבאום, מה אתה רוצה עם משאבי אנוש? תסתכל על התלוש שלי. אפשר להבין פה משהו? אתה יודע מה אשתי אומרת לי? 7 שנים למד רפואה ולא מסוגל לקרוא תלוש משכורת. נו, באמת, אל תיקח את זה באופן אישי. יש בתלוש הזה הרבה מאוד סעיפים, מהרבה מאוד שנים, אבל בדיוק בשביל זה אנחנו הקמנו את הפורטל החדש. הפורטל החדש נגיש לכל אחד, שקוף, בהיר, ממצה, וכל אחד שייכנס לפורטל החדש יוכל לקבל ממנו את כל המידע באופן מיטבי. אז כנסו לפורטל. יש פה את כולם. הנה, צריך ללחוץ כאן. אתה רואה? כשתגיע לגיל 50, תצטרך לעבוד רק 6 שעות בחורף. באמת, יש למה לצפות. רואים? יש לכם פה הכל. מי אתה? אני הקריין של האתר. גבי עסוק, אז הוא שלח אותי. תגיד, אם אנחנו כבר כאן, יש איזו השתלמות מקצועית מעניינת? ודאי. כנסי ללימודים והשתלמויות. תראה, יש קישור. ומה יש לך בשבילי? העצמת נשים? אם אתה מתעקש, אבל אולי תלך על הכרת המחשב. עכשיו קבלו משהו חשוב. מחודש פברואר 2009, ניתן יהיה לראות בפורטל נתונים ממערכת הסאפ של משאבי אנוש. אז מה? מה אז מה? תוכל לראות סוף סוף מתי תקבל דרגה. למה באמת דוקטור פרידמן קיבל ואני לא? כי הוא פרידמן. מה זה? זו לשונית המיועדת לעובדי משאבי אנוש. יש כאן מידע מקיף בכל תחומי האחריות של מנהלי משאבי אנוש, כמו חוקת התשלומים, ריכוז זכויות העובדים וקהילת נהלים והנחיות. תגיד, משהו לשעות הפנאי יש לכם? לא, כי אשתי כל הזמן מנדנדת. למה כל ההורים לוקחים את הילדים להופעות ואנחנו לא? קבל. יו, תראה, יש מבצעים. מדהים, לא? והכל פה, במחשב. זה באמת מדהים. קריין, תודה רבה. מה קריין? זה אנחנו במשאבי אנוש. אנחנו עושים הכל כדי לתת לכל עובדי הכללית את כל הידע, כל הזמן. הפורטל המחודש של חטיבת משאבי אנוש בכללית. כל המידע שאתם צריכים בלחיצת כפתור. של מחשב וגם כוח בלב ושרירים של מחשב וחשמל